שלום לכולם, אני ליאור מחברת E-Line, והפעם אני רוצה להציג לכם את ה-Xperia Z3 מבית חברת סוני. זהו מכשיר הדגל האחרון של החברה לשנת 2014. ה-Z3 הוא מכשיר מרשים מאוד, גם מבחינת העיצוב, גם מבחינת המפרט הטכני וגם מבחינת הביצועים שלו. זהו מכשיר מושלם לסרטים, מוזיקה, משחקים ומולטימדיה. לפני הכל, בואו ונדבר לרגע על העיצוב של המכשיר. סוני שומרת על קו עיצוב די דומה בכל סדרת מכשירי האקספיריה שלה, כאשר בכל דור מכשירים היא משפרת טיפה את העיצוב. בנושא זה ה-Z3 הוא פשוט יפהפה. המכשיר עשוי בשילוב של מתכת וזכוכית, כאשר למכשיר זה קצוות מעוגלים העשויים ממתכת, עם עיקולי פלסטיק בדפנות המכשיר, וציפוי זכוכית עמידה בחלקו הקדמי והאחורי. המכשיר בנוי היטב ומרגישים זאת גם במראה שלו וגם כאשר אוחזים בו. ה-Z3, כפי שאתם רואים, מכיל סוגרים קטנים מכל צדדיו שמכסים ומגינים על חיבור המיקרו USB, על המקום להכנסת כרטיס הננוסים ועל מקום הרחבת הזיכרון על ידי מיקרו SD שניתן להרחבה עד 128 ג'יגה. אותם סוגרים קיימים שם מכיוון שהמכשיר מוגן בפני טיפות מים ואבק בתקן IP68. אני אישית ממליץ לא לנסות ולבדוק את העמידות שלו למים בכל מקרה, למרות מה שסוני מפרסמת. מי שלא ירצה לפתוח ולסגור את אותם פתחים בכדי לטעון את המכשיר כל פעם, יוכל לרכוש עמדת טעינה בנפרד ולחבר אותה לחלק הזה של המכשיר. אתם יכולים לראות שכאן במוקם כפתור ההדלקה, ממש בצמוד אליו נמצאים כפתורי שליטת הווליום, וסוני הוסיפה כפתור מצלמה ייעודי במכשיר זה. לחיצה עליו תפעיל ישר את המצלמה, גם כאשר המכשיר כבול. כמובן שבעזרתו גם ניתן לצלם תוך כדי ממשק המצלמה. בחלקו העליון של המכשיר ניתן לראות את חיבור האוזניות, זהו חיבור של 3.5 מילימטר ולידו רמקול ייעודי לסינון רעשי רקע. בחלקו האחורי של המכשיר נמצאת מצלמה של 20.7 מגה פיקסל עם פלאש לד, בחלקו הקדמי הימני מצלמת 2.2 מגה פיקסל, ובחלקו השמאלי הקדמי של המכשיר נורית לד לחיווי טעינה ולהתראות. שימו לב שלמכשיר הזה יש רמקולים סטריאופוני בקדמת המכשיר, שמשולבים גם עם אפרכסת השמע והמיקרופון של המכשיר. אני חייב לציין שבזמן צפייה בסרטים או שמיעת מוזיקה, המכשיר מפיק סאונד מדהים, עוצמתי ועשיר, עם בסים שמרעידים את המכשיר בידיים שלכם. וכמובן שיש גם רדיו FM במכשיר הזה שפועל בעזרת אוזניות. אני חייב לציין שהמכשיר עצמו הוא מאוד דק, הוא בעובי של 7.3 מילימטר בלבד, ושוקל רק 152 גרם, כך שגם המשקל שלו לא כבד במיוחד. גובה המכשיר הוא 146 מילימטר והרוחב הוא 72 מילימטר. אם נדבר לרגע על המסך, מדובר פה על מסך מסוג IPS, בגודל של 5.2 אינץ', בעל רזולוציית HD של 1080 על 920, בצפיפות פיקסלים של 424 פיקסלים לאינץ', והתצוגה שלו מרהיבה ביופייה. המסך בהיר מאוד כשצריך, והגוונים שלו מאוד נעימים לעין וקרובים מאוד למציאות. באמת אפשר ליהנות מהמסך בצפייה בסרטים ובתמונות במכשיר זה. סוני שילבה מספר יכולות חומרתיות נוספות להעצמת איכות התמונה של המסך, ובאמת מרגישים זאת בשימוש במכשיר זה. מבחינת חומרה וביצועים, במכשיר זה משולבת ערכת השבבים של חברת קואלקום שנקראת סנפדרגון 801. מדובר על מעבד מרובה ליבות במהירות שעון של 2.5 ג'יגה הרץ ומאיץ גרפי מסוג אדרנו 330. ערכת שבבים זו כבר הוכיחה את עצמה מאוד בשוק הניידים, והיא קיימת כמעט בכל מכשירי הדגל של שנת 2014. כך שמבחינת ביצועים המכשיר לא יורד ברמתו מהגלקסי 5 או מה-HTC One M8, והוא יציג ביצועים מעולים. הוא יריץ את המשחקים המורכבים ביותר לניידים ללא בעיה בכלל. יתרון עצום שיש למכשיר הזה הוא דווקא בזיכרון הרם של המכשיר של 3 ג'יגה, שמוסיף למכשיר הזה יתרון משמעותי על שני המתחרים העיקריים שלו, שמכילים רק 2 ג'יגה בלבד. למכשיר זה זיכרון של 16 ג'יגה לקבצים ואפליקציות, וכמובן שניתן להרחיב אותו על ידי כרטיס מסוג מיקרו SD עד נפח של 128 ג'יגה. סוני שילבה במכשיר הזה מצלמה שיכולה לצלם תמונות באיכות של עד 20.7 מגה פיקסל. כמובן שיש לה מצלמה LED פלאש, פוקוס אוטומטי ומגוון יכולות צילום חכמות, כמו גם יכולת צילום ושליטה ידנית בחלק מאפשרויות המצלמה. ניתן לראות השקעה רבה בממשק המצלמה ובמצבי הצילום המיוחדים שהוסיפו לממשק, וניתן גם להוריד ולהוסיף מצבי צילום נוספים. יתרון מעולה שקיים במצלמה זו הוא חיישן ISO ברגישות מאוד גבוהה, שמאפשר הכנסת יותר אור ועל ידי כך שיפור התמונה בצילומי לילה. המצלמה מצלמת וידאו באיכות מרבית של 2160p, כלומר איכות 4K, איכות צילום 4K,
ובמהירות של 30 פריימים לשנייה, וגם כמובן צילום HD 1080p במהירות של 60 פריימים לשנייה, שזה פשוט מעולה. למכשיר זה יש סוללה חזקה מאוד בנפח של 3100 מילי אמפר. זהו נפח עצום שייתן למכשיר זמן עבודה ממושך מאוד. כרגע זאת הסוללה עם הנפח הגדול ביותר מבין מכשירי הדגל של החברות המובילות, לפחות שאני מכיר, כך שלסוני יש יתרון עצום בתחום הזה על המתחרות שלה. מצד שני, הסוללה היא מובנית ולא ניתנת להחלפה, אבל עם נפח כזה גדול אתם לא אמורים להישאר בלי סוללה במהלך היום, לפחות בשימוש סביר. מערכת ההפעלה של המכשיר שאני מחזיק בידי היא אנדרואיד לוליפופ 5.0.2. זאת מערכת ההפעלה העדכנית ביותר, וסוני מבטיחה בעתיד עדכון נוסף לגרסה 5.1 החדשה. בכלל, דרך אגב, התמיכה של סוני בעדכונים מעולה בכל מכשירי הדגל שלה, כך שגם בנושא זה יש יתרון עצום לסדרת האקספריה Z של סוני. מבחינת ממשק, סוני לא התערבה יותר מדי בעיצוב של אנדרואיד, אבל היא הוסיפה למערכת בדיוק את הגימורים, התפריטים והאנימציות שעושות את ההבדל. היא מצליחה להפתיע מאוד דווקא בדברים הקטנים שעושים את ההבדל המשתמש במערכת ההפעלה, וכמובן גם בתוספות המולטימדיה המגוונות שיש במכשיר זה, שפשוט מצליח להציע הרבה יותר מאחרים. אם מדובר בתפריט הצד, במגרת האפליקציות שלנו שמאפשר סינון האפליקציות חכם ושינוי הגדרות, עם בשינוי ערכות נושא שמשפיעות על כל המכשיר וניתנות להורדה בצורה מאוד מאוד פשוטה, או פשוט באפשרות לערוך בצורה מאוד נוחה את תפריט ההגדרות המהירות. ובואו נתעכב לעוד רגע אחד על הממשק של המכשיר הזה, וזה גם הזמן להזכיר שבסופו של דבר סוני היא חברת טכנולוגיה שמתמחה בבידור ומולטימדיה. היא תמיד הייתה כזאת, וצריך לצפות מהאקספריה Z ובכלל מטלפון נייד מחברה כמו סוני, שיכיל בתוכו את הניסיון שלה בתחום הזה, ובאמת זה קורה פה. המכשיר משולב היטב עם אפליקציות ייעודיות לצריכת תכנים, נגן מוזיקה, אלבום תמונות וצפייה בסרטוני וידאו. אותן אפליקציות מוסיפות המון, הן נוחות מאוד, מעוצבות היטב ואינטואיטיביות מאוד. זה באמת עושה את ההבדל והופך את המכשיר הזה למושלם בתחום צריכת התכנים. דבר נוסף שסוני עשתה הוא שילוב של הנייד עם קונסולת הפלייסטיישן 4 שלה. בעזרת האפליקציה שמותקנת מראש במכשיר, ניתן להירשם לחשבון הפלייסטיישן שלכם, להוריד משחקים, להתחבר לקונסולה עצמה בווי-פיי ולשדר משחקים לנייד עצמו, או אפילו להשתמש במכשיר שלכם כבקר משחק. לסיכום, האקספריה Z3 הוא מכשיר מושלם לאלו מכם שרוצים טלפון חכם שמיועד למולטימדיה ולמשחקים. המצלמה שלו מעולה, הרמקולים הקדמיים מבין הטובים שנתקלתי בהם, מסך המכשיר איכותי מאוד, והעיצוב של המכשיר בכלל אלגנטי. החיסרון היחיד שמצאתי במכשיר הוא הסוגר של שקע חיבור ההטענה שצריך לפתוח ולסגור כל פעם מחדש, וגם העובדה שהסוללה היא לא נשלפת, אבל מצד שני מדובר על אחת הסוללות החזקות שקיימות בטלפון נייד, כך שאולי אין צורך בהחלפת סוללה כשהיא נגמרת. ואם נוסיף למשוואה את הגימורים והאפליקציות הייעודיות שסוני הוסיפה לאנדרואיד והתמיכה שלה בעדכונים עתידיים, בהחלט מדובר על אחד ממכשירי האנדרואיד המומלצים והמעניינים שקיימים בשוק. כמו תמיד, אם יש לכם שאלות נוספות על המכשיר, או בכלל, אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר טלפוני במספר שלנו 1-700-56,000, להגיע לאחד הסניפים שלנו, להיכנס לאתר, או פשוט לשלוח פניה דרך עמוד הפייסבוק שלנו. זה היה אקספריה Z3, לי קוראים ליאור, ונתראה שוב בסקירת המכשיר הבא. להתראות.